עלייה חדה במחירי המעונות הפרטיים בגילי 0 עד 3. אם יש לכם ילד בגילאים האלו, תאלצו להיפרד מאלפי שקלים, שני פעוטות, ותצטרכו להיפרד ממשכורת שלמה, לאחר שבקמפיין הבחירות האחרון, מפלגת הליכוד הבטיחה לבוחריה חוק חינוך חינם מגיל 0. השבוע, בשבוע האחרון, אושרה בממשלה תוכנית חלופית לחוק חינוך חינם החל מגיל 2. אז האם בספטמבר הבא עלינו לטובה נוכל לרשום את הילדים לגן ציבורי בחינם? בעניין הזה נגיד שלום ליניב בר-אור, מנכ"ל מעונות היום הפרטיים בישראל, שלום. ערב טוב. ולמור דקל, יושבת ראש העמותה למען הילד בגיל הרך, שלום. ערב טוב, שני. מור, בואי נתחיל איתך, איפה עומדים הדברים? בואי תעשי לנו סדר, כי ההורים מבולבלים. תראי, אנחנו עדיין בעצמנו עוד קצת מבולבלים, כי עדיין התוכנית שאושרה ומדברים עליה עדיין לא באמת נעשתה איזו החלטה מסיבית. זה עדיין לא ברור האם זה הולך באמת לחוק חינוך חינם, כלומר, כל הורה שיש לו ילדים בגילי 2-3 יקבל חינוך חינם מלא עם 0 שקלים בחודש, או שזה בעצם הולך על ידי ואוצ'רים, בעצם תקצוב לתוך ההורים, הכיס שלהם הפרטי, או לתוך המסגרת שבה הילדים ייכנסו, ובעצם כמה יהיה הוואוצ'ר, באיזה סכום, מה זה אומר לגבי המעונות הפרטיים, האם הם יעלו את המחירים בעקבות זה, ואז כמה צריך להשלים. עדיין יש כאוס בעניין הזה, אבל כן אנחנו אומרים לפחות, אנחנו מתחילים לשמוע את הקולות שעליהם דיברנו, גם ברמת המחאה, גם ברמת יוקר המחיה, וגם ברמת האיכות שצריך להשקיע בה, ואכן המדינה הולכת לכיוון של חינוך חינם, או לפחות חינוך בהנחה. כן, יניב, מה דעתך על המתווה הזה שהולך ומתגבש בימים אלו? אני כלל לא בטוח שזה המתווה שהולך ומתגבש, אבל היה ובאמת יבחרו בוואוצ'רים, אז חשוב להגיד שעצם מתן הוואוצ'ר להורים לא מהווה בעבור המעונות הפרטיים איזושהי הטבה או הקלה. זאת אומרת, זה לא מה שיביא להוזלה במחיר, וזה לא מה שיכניס את המעונות לתוך פיקוח על מחירים. מה שאנחנו בעצם באים ומבקשים היום זה פטור מארנונה ומעם ותקצוב של סייעת ראשונה וסייעת שנייה, על מנת באמת להביא בשורה להורים וגם לעצור את העליות החדות במחירים ולא להביא לעליות נוספות. אנחנו חושבים שהפתרון הנכון הוא לא ואוצ'רים, זאת אומרת, הפתרון... מה הפתרון, יניב? הפתרון מבחינתנו הוא מתן נקודות זיכוי להורים, לצד הגדלת קצבאות ילדים ומענקי העבודה. אני חושב שזה יהיה פתרון הרבה יותר הוגן, גם כלפי ההורים וגם כלפי המסגרות הפרטיות. בוא נדבר על הוגנות כלפי ההורים. למה גן פרטי צריך לעלות כל כך הרבה כסף, יניב? זו שאלה מצוינת, ואני אגיד לך, כי מתוך ה-100% שאנחנו גובים, אנחנו משלמים היום 17% מע"מ, 30% מס, 72% שכר, אוקיי? וכבר את יכולה לראות רק מהשלוש שורות הראשונות שאנחנו נמצאים בהפסד. מה, אבל לפני שנתיים או שלוש לא שילמתם את זה? מה השתנה? הרי לפני שנתיים או שלוש המחירים היו חצי. אבל יוקר המחיה בשנים האחרונות עלה וטיפס וטיפס וטיפס, וכל מה שאת משלמת היום על דלק ועל שינוע ועל מחירים בסופר, גם אנחנו משלמים בדיוק אותו דבר, ולכן אין לנו ברירה אלא לעלות מחירים. זה שמדינת ישראל באה עכשיו באיזושהי הצעה שאמרנו לא בטוח שאליה הולכים של ואוצ'רים, אוקיי? הוואוצ'ר עצמו מבחינתנו זה כמו שאת תבוא עם אבא שלך והוא יבוא ויחליט שהוא משלם את מחצית הסכום. זה לא מוזיל כשלעצמו את העלות של הגנים, אוקיי? וזה לא מה שיעצור את עליית המחירים, ואולי אפילו להפך, אנחנו ראינו את זה גם בפרויקט מחיר למשתכן, שבאו ונתנו איזושהי הטבה לאזרחים, ובסופו של דבר הקבלנים נאלצו לעלות מחירים. מור, אני רוצה לשאול אותך, יש מקום לשלם 4,000 ולפעמים גם 5,000 שקלים לילד בחינוך הפרטי? לא, ואני אגיד את זה מאוד בברור, ואני כן מסכימה עם יניב בעניין הזה שיש עלייה גם ביוקר המחיה וגם בהוצאות של המעונות הפרטיים. מנגד... הורים לשני ילדים בגן פרטי שמים 10,000 שקל בחודש, זה הרי לא הגיוני, עדיף שהם תישאר בבית עם הילדים. שני, אני אגיד לך יותר מזה, יש גם הורים שמשלמים על שני פעוטות עם תאומים, ויש הורים שיש להם 2 ו-3 ילדים בגילי לידה עד 3, אז בואו כבר נגיע למשכורות, זה אפילו מעל המשכורת הממוצעת היום במשק, מה שהם בעצם עושים רק בשביל לשלם על חינוך. ונגיד יותר מזה, מה שקורה כרגע, גם מבחינת הרפורמה שהולכת ומתגבשת, גם מדברים על בינוי, הולכים להשקיע 6 מיליארד שקל על בינוי בתוך מעונות יום, בתוך הרשויות המקומיות, ועדיין זה לא ייתן את הפתרון, ואנחנו צריכים רגע לשים את הכל שנייה בצד ולדבר על הבעיה הכי קריטית כרגע בתחום הזה, כי גם אם ישקיעו מיליארדים על בינוי, וגם אם ייתנו הטבות מס והטבות מע"מ, אין
כוח אדם, ולצערי, השיח הזה עדיין לא נאמר מספיק בכל, כי אפשר לבנות היום מאות מעונות בתוך הרשויות המקומיות, ואפשר לתת המון הקלות וואוצ'רים וכסף ונקודות זיכוי, אבל אם אין ביום למחרת מי שיפתח את המעון, ואנחנו מדברים גם על כוח אדם, כי כמו שאנחנו מדברים על חינם, וכמו שאנחנו מדברים על הנחות והטבות כלכליות, אנחנו גם חייבים לדבר על האיכות. אנחנו רואים את המקרים בשנים האחרונות, ולצערי מיום ליום אנחנו מגלים עוד ועוד, גם דיברנו על זה פה בפאנל לפני, ואנחנו חייבים באותה נשימה להגיד, חייבים להשקיע באיכות, ובכוח אדם שנכנס היום מעונות יום. יש משהו שהמדינה לא תדע, המדינה לא תדע לעשות לעולם, זה להתחרות במעונות הפרטיים ברמה של האיכות. גישות החינוכיות המאוד מגוונות שקיימות במגזר הפרטי. כן, ומצד שני, אתה רואה שאנחנו רואים לא מקרים של התעללות בגנים פרטיים, אז אפשר להסתכל על שני הצדדים. אני לא כאן לייצג את מקרי הקיצון. מקרי הקיצון ראוי שמי שיטפל בהם זה המשטרה ובתי המשפט. אנחנו כאן לדאוג לאנשי החינוך האיכותיים. בצערנו יש גם המון אפור באמצע, יניב, ואין זה לא מדבר. כל הנושא של חוק המצלמות שצריך לעבור תיקון, כי אין באמת דרך. חוק המצלמות חייב לעבור תיקון מכיוון שלקחו. לפתוח את אותן המצלמות את העיניים, והם אינם יכולים לפקח על הצוותים החינוכיים שלהם, הם אינם מסוגלים לעזור לילדים בעלי קשיים, הם אינם יכולים להשתמש במצלמות על מנת להרגיע הורים, הם מחויבים לשלוח אותם למשטרה או לפיקוח, זה מצב שהוא בלתי נסבל, ואני מאוד יניב, מקווה שיתקנו את זה. אבל יניב, באותה נשימה, המון מקרים שהתגלו במצלמות, היו שבעלי הגנים כן היו נוכחים במקום, וגם הסיבה שחוק המצלמות עבר בלי היכולת לבעל הגן לפתוח או לבדוק אותם, זה כי היו מקרים שגם אנחנו מכירים, שבעלי הגנים גם מחקו ושיבשו את המצלמות. אז אני אומר, בעבריינים צריך לטפל כמו שמטפלים בעבריינים, זה תפקידה של המשטרה, זה תפקידם של בתי המשפט. כן, אני רוצה שנצרף אלינו עכשיו לשיחה את הפרשנים שלנו להיום, ערן ברטל ונטלי פורמן, פרשנים הכלכליים, שלום. שלום, שני. טוב, נטלי, כאימא לשני ילדים בגנים פרטיים, כמה את משלמת בחודש, או כמה שילמת? שילמתי 3,500 שקל עבור כל אחד מהגנים, אם שניהם היו ביחד במקביל זה 7,000, והשלישי בדרך, מה שאומר שזה יכול להגיע לי בקלות, לכמעט 9,000 שקלים, מבלי ההוצאות מסביב של עוד ועד, ועוד כל מיני תוספות כאלה ואחרות. אז כאימא אני יכולה לבוא ולהגיד, ומצד שני אני כן אדייק על הקטע של האיכות, כמובן שזה יכול לעודד את הילודה, כי אם אנחנו מדברים על חוק חינוך חינם מגיל שנתיים, אז יש פער מאוד מאוד משמעותי, מאם אני מכניסה את הילד בגיל 3 לגן שהוא מסובסד במידה כזו או אחרת, או לגן שהוא גן פרטי, יש לזה עלויות כלכליות, בטח ובטח לנוכח המצב הכלכלי, שהרבה מאוד משפחות נמצאות בו, וכמו שאמרת, הרבה פעמים זה לא, גם, זה לא תורם למשק, כי ברגע שאימא מחליטה להישאר בבית, כי היא לא משתלם לה לצאת לעבודה, היא צריכה לשלם משכורת, מאשר הסכום אז זה פוגע גם חודש. בסופו של דבר במשק ובאבטלה ובעוד נתונים כאלה ואחרים, שזה לא משתלם כלכלית וזה פוגע בנו, בסופו של דבר, וגם צריך לקחת בחשבון איך זה הולך להגיע, זאת אומרת, התקציב הזה, איך הוא בא לידי ביטוי? בסופו של דבר, כשאין מטפלות, אז לדעתי לפחות, התקציב הזה צריך ללכת ישירות לאותן מטפלות, להכשרה שלהם. לא רק לקטע של הבנייה של עוד גנים ועוד מוסדות, אלא באמת, יש בכלל התכנות לעשות את זה בתוך זמן כל כך קצר, ערן? זו שאלה גדולה, אנחנו רואים כאן, המצב הוא שיש בערך 50,000 ילדים במסגרות של הציבוריות, כשאנחנו צריכים עכשיו להיערך לפי החקיקה ל-186,000-190,000 ילדים, זאת אומרת שהמערכת הציבורית לא יכולה כרגע לקלוט אותם, זה לא יקרה בספטמבר, אבל נצטרך להיות מאוד יצירתיים, אחד הפתרונות זה שיטת הוואוצ'רים, שהגיע הזמן מאוד ליישם אותה, אין דרך לעשות את זה בלי לעזר בשוק הפרטי, צריך לעזר בו, זה יוזיל את המחירים להורים, בסופו של דבר אנחנו רואים תקצוב בתקציב החינוך, שהוא התקציב הגדול ביותר שזינק ל-84 מיליארד שקל מ-70 מיליארד שקל. זאת אומרת, יש כאן הערכות לרפורמה מאוד משמעותית בתחום, וזו וחשובה, הבשורה הגדולה. וחשובה, דרך אגב, וחשובה מאוד. חשובה, מאוד חשובה, זה מה שהממשלה התחייבה. אנחנו רוצים לראות גידול בשיעור ההשתתפות בעבודה מצד כלל האימהות, ולכן זה המהלך. והן זקוקות כמובן לתמיכה עם, בעזרת המהלך הזה. אגב, 242 מטפלות במעונות בעלות רישום פלילי, זה נתון נוראי, חלקן הורשעו בעבירות חמורות, תקיפה מינית, התעללות בקטינים, כך על פי דוח של הכנסת. אם אלו הנתונים,
מור, אולי באמת עדיף להשקיע את הכסף במטפלות, בתשתיות, בפיקוח, אז, על הגנים, מה קורה שם? אז זה מה שאני אומרת מתחילת הפאנל, ואני אומרת עדיף, וצריך קודם כל להשקיע באיכות. אנחנו לא בעד לבוא ולתת גזר דין מוות למעונות הפרטיים, ואנחנו לא בעד רק פתרון אחד. תחום הגיל הרך זה תחום שהיה מופקר המון המון שנים, עשרות שנים, וכל אחד נהיה שריף בתוך המדינה הקטנה שלו. ובשביל לבוא ולעשות אישור קו וסטנדרט מסוים שאליו אנחנו שואפים, אז אני רוצה להגיד משהו גם לכלכלנים שיושבים פה. כמדינה, לתת כסף לבינוי זה הכי קל. להכניס כסף לתוך האיכות והתשתיות זה הרבה יותר קשה. אנחנו רואים מבנים שאין, אנחנו רואים מבנים חדשים שנבנו גם בתל אביב וגם באזורים אחרים בארץ, מבנים של מעונות הסמל שהשקיעו בהם 4.5 מיליון שקל, ואין כוח אדם להפעיל אותם. עכשיו, לגבי הנושא של של הרישום הפלילי, המדינה התחייבה במסגרת חוק הפיקוח לבדוק את המטפלות שאנחנו מדווחים עליהן ולתת לנו תשובה תוך 10 ימים. אנחנו עדים לצערנו לתשובות שמגיעות אחרי חצי שנה. זאת אומרת שמטפלות עובדות ויוצרות קשר עם ההורים ונמצאות במעונות והילדים נקשרים אליהם, ורק אחרי חצי שנה מקבלת המנהלת הודעה על כך שהעובדת אסורה לעבוד במעון. ולכן אנחנו מקווים שהצעת החוק שהולכת לידון מחר של חבר הכנסת רון כץ, שלראשונה בעצם תתיר לנו, בניגוד לחוק הפיקוח ותקנות השבים שבהם אסור היה לנו לדרוש את הרישום הפלילי, אנחנו נוכל לבקש מהעובדת את הרישום הפלילי, תיגש למשטרה, תביא לנו את הרישום הפלילי, וזה יחסוך בכלל את האפשרות של להגיש אותה לבדיקה ולחכות את הזמן הארוך הזה. אנחנו חושבים שזאת הצעת חוק מבורכת, וצריך לתקן את החוק הזה כמה שיותר מהר. חשוב. יניב, מור, תודה רבה לכם.